היה לך שזה התבייש לראות את הסרט שלי? תלוי מה יהיה התוכן שלו. לפי השם בת רעב, זה רושם שהוא יהיה על חייה של בת רעב עם המשמעויות כפי שאת חווה אותה. אחד הדברים הכי מעניינים אותי בחיים. זאת אומרת, החוויה שלך. איך אתה חושב שחוויתי את זה? אני מתאר לעצמי שיש בזה צד של תחושה של ייצוגיות מסוימת, דבר שאולי דורש קצת יותר מאשר אנשים אחרים שמודרים אותי. רציתי לברוח מזה. את עדיין בבריחה? נראה לי הסרט הוא התחלה של התמודדות כלשהי. אני צריכה לתקן את הנעל. זה? כן. צריך דבק איפוקסי. אבא, אני שמה משהו במחשב להראות לך. הצל? את הולכת בצל. כן, רגע, תראה. זה אני וזה אני. שר, זה פסוק, שר צילם. שר צילם, קיומה מובטח כל עוד הם חוסים בצל. האדם, אם הוא לא חס בצל, הוא גם לא. זה, לפי זה, זה טוב שיש עליי צל. נכון? כשהייתי בגן חובה, עשו סבב שכל אחד אמר מה העבודה של אבא שלו, ואני אמרתי שאבא שלי מתקן ארונים, כי יום קודם הוא תיקן לי את הארון. ואז מישהי בגן אמרה, לא נכון, אבא שלך הוא רב. אני חושבת שלא הבנתי אז ממש, רק ידעתי שאבא שלי הוא משהו ציבורי, הוא שייך לכולם, כולם יודעים מי זה. איזה רציני, איזה כבד.